השם ירושלים ותורה מישראל. שלום עליכם, פרשת השבוע שלנו פרשת דברים, שהיא הפתח שלנו לנאום הגדול של משה, 37 הימים האחרונים מראש חודש שבט ועד זין באדר, שבהם משה חוזר על כל התורה כולה, חוזר על כל הסיפור כולו. שבוע שעבר הזכרנו ודיברנו על זה שהסיפור המחודש של המסעות חושף את העומקים הטמונים בהם, שיש נקודה שבה לא מספיק רק להחוות את הסיפור שלא חווים אותו שוב. מסביר השפת אמת בשנת תרנ"ב על הפסוק הועיל משה בארץ התורה הזאת. מה העניין של ההועיל? הועיל זה להתחיל, אבל להועיל הכוונה, אתה צריך מישהו שיפתח לך את הפתח. יש משהו שעומד מולך, התורה עומדת מולנו. האם יש לנו יכולת לגלות בעומקים, איך אנחנו יכולים לעשות את זה? אומר השפת אמת, זה הפתח שפתח משה רבנו. שצריך שתהיה הכנה, שכולנו נוכל למצוא את מעיין התורה. ומעין זה אומר השפת אמת, יש בכל הגדולים שבישראל, שיש להם כוח לפתוח בתורה. כלומר, יש איזושהי הבנה יסודית שהמפגש שלנו עם התורה, יש לנו פתח לגלות, יש לנו את היכולת לגלות את הדבר הזה. זה היסוד בעצם של תורה שבעל פה, אם נרצה. תורה הראשונה, תורה עמוקה, תורה הבסיסית, יסוד הדברים, זה התורה שבכתב. והתורה שבעל פה היא ההתחברות שלנו אל התורה שבכתב. ואילולי שבתורה שבכתב מונחים אותם פתחים, לא היינו יכולים לגלות את העומקים שנמצאים בה. ותורה שבעל פה כולה בנויה לפתחים שנמצאים בתורה שבכתב כבר קודם. ממשיך השפת האמת ואומר שזה לא לחינם שהתורה הזאת יכולה להתגלות רק אחרי הכותו, רק אחרי המלחמה. כי באמת את הניקיון הזה, את המהלך הזה אפשר לעשות אחרי שאנחנו גם מנקים כל מיני צדקים, מנקים כל מיני בעיות שנוצרו, כל מיני מלחמות, כל מיני אתגרים שאנחנו עומדים בפניהם, ומכוחם אנחנו מצליחים לנקות. אם נרצה, זה עומק המדרש שאומר שכשאדם נמצא בימי אמו, הוא יושב ולומד את כל התורה כולה. ואז כשהוא יוצא החוצה, מלאך מכה אותו על קודקודו. כלומר, הכל מונח פה. ומה? צריך לזכר מחדש. מה משכיח לנו את הדברים? כל הצרות שלו יום יום, כל המציאות היא זאת שמשכיחה. לכן אומר השפת אמת, לכן גם השבת היא כל כך עמוקה בדבר הזה. כי בשבת אנחנו נחשפים חזרה אל אותו עומק עליון, שמאפשר לנו תחנת רענון קבועה, תחנת חיבור קבועה. אם כן, אחרי המלחמה ומתוך החיבור לשבת, אנחנו מצליחים להעמיק את מה שנמצא כבר בתוכנו ולגלות את התורה שבכתב באמצעות התורה שבעל פה. אז כשמשה רבנו עכשיו עומד וצריך עכשיו לחבר את עם ישראל כולו, להטעין אותו, לצייד אותו בצלל הדרך, הוא משאיר כבר את היסודות, הוא מניח את היסודות לתורה שבעל פה, שהיא תגלה את העומקים שבתורה שבכתב אחרי מלחמה, אחרי מאבק ומתוך חיבור לאיזשהו קודש מתמיד, שזה העמדת השבת במרכז. שבת שלום.